עכשיו באמריקן לייזר, 50% הנחה על הסרת שיער בכל האזורים, וגם 5% הנחה נוספים על היתרה. טיפולים ללא הגבלה עד להשגת התוצאה. מהרו, המבצע בתוקף עד סוף השבוע. כפוף לתקנון. זה חשוב, זה דברים שלומדים לא באוניברסיטה. אל תשאיר. יש לי זמן לעוד? כן, עוד קצת. אוקיי. החבר הכי טוב של דאג בס הוא דאג טופים. וואל, זה לא ידע. רידם סקשן של דגים. כן.